הממשלה כל הזמן אומרת שלנו שטוב, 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 שיש עודפים כדי להסתיר את כל הרע, רע, רע שהיא עושה. יש לי שיר על זה. עץ הדעת, טוב, טוב מאוד, טוב כל כך שלא כדאי טוב יותר. ובכל זאת, טוב יותר, יותר טוב מטוב. וזה קצת, קצת רע, כי זה יותר מדי. ואף על פי כן, עדיין טוב, טוב מאוד, למרות הרע. כי הרע בקושי, בקושי רע, אבל בכל זאת רע. וזה לא טוב שרע, כי עכשיו הטוב קצת פחות בגלל הרע. למרות שאין מה להשוות, הטוב הרבה יותר, הרע הרבה, הרבה פחות, אבל הרע, רע. גם כשהרע כמעט לא, אבל קצת כן, אז הטוב יותר לא, והרע יותר כן, וזה פחות טוב. ופחות טוב זה יותר רע, ויותר רע זה יותר רע. הרבה יותר רע עכשיו, מטוב. תודה. רועי חסן.